הוא זרק לגדעון, זרק למפה לקו, שזו הייתה מפה היחידה שהייתה לנו. ככה המשכנו, וכעבור יום הוא נהרג. אשתו איננה? לא, אורה איננה. אורה ציבה איננה כבר. איפה נפל? כן? שני הספרים האלה אנחנו מופיע כל תיאור הקרבות. אתמול הייתה טענה של אחת היחידות ב-179 שלא הזכיר אותם. נכון. תקרא את הספר של 188, זה מרשם הקרב. שאלה אם נצא אם זה מעניין אתכם לשמוע מה שלומך ילד? שמעתי שאתה גדול. שעדיין חייב לנו כוס קפה בלגים. אני בנית על זה שתבוא ביום שני הבא ותבוא דרכנו וזה. ברמה של העירייה? לא יודע להגיד לי בשלב הזה, זה שלב האיכות של הלילה הראשון? תמיד עשו, אפשרתי זה כבר ביום השלישי? הוא מה שנקרא נותני העדות. רציתי שאיציק כהן, שהוא אחר כך יבוא, אבל הוא היום חוץ לארץ, אבל הוא יהיה בשבוע הבא פירון. אם אתם תחליטו שאתם באים, אז אתה יודע להגיד לי באיזה מיקום הוא היה פה? חשוב לי שאני נפגש עם מה שנקרא נותני העדות. אפשר לבוא אליי רגעתי. נפלא, נפלא. זהו, טוב שבא כן. בסדר, מה קורה? תשים פה מעבר לזה, תשמע, לא ידעו בנים פה. כל הכבוד. אני כל הלילה... מה שאני באמת גדי, אתה רוצה לבוא אליי אחרי זה שהוא יספר? אני צריך לנסוע אליו. הרצליה? לא, תקשיב, זה פעם אחת, כן. כן. עכשיו יש מקום... למה אבל? אפילו חצי שעה אבל. לא, אבל טקס, לא, מה שמך? זה אוקיי. אשר נפלו במלחמת יום הכיפורים בהגינם על העם והארץ. להדלקת אש התמיד אני מזמין את רוקח יצחק, אח החלל רוקח שמעון, זכרו לברכה. שיר מזמור לאסף. אלוהים אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל. כי הנה אויביך יהמיון ומשנאיך נשאו ראש. על עמך יערימו סוד ויתייעצו על צפוניך. אמרו לכו ונכחידם מגוי ולא ייזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו עליך ברית יכרותו. אהולי אדום וישמעאלים, מואב והגרים, גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יוש ויצור. עם המאבד את זיכרונו מאבד את חייו. עם חי ממולדת ומקברים. עם אמת קשה וכואבת זו אתם חיים כבר 40 שנה. והנצחה, ואיתם שימור עתידנו כעם. 40 שנה עברו מיום בו התחלתם את מסע השכול, בדרך שתימשך לכם לתמיד. האירוע יתקיים ב6 באוקטובר בבית יד לבנים, ויהיה מוקדש לנופלים ולכם בני משפחותיהם. דברים לזכרם אלי דלל, סגן וממלא מקום ראש העיר.
מאז מלחמת יום הכיפורים, המלחמה שפרצה בעיצומו של היום הקדוש ביותר לעם היהודי, מהווה יום זה עבור כולנו גם יום של חשבון נפש לאומי. רבות נאמר ונכתב אודות מלחמת יום הכיפורים, שבמהלכה הצלחנו להדוף את אחת המתקפות הקשות שידעה ישראל בתולדותיה. אמנם הדפנו את כוחות האויב, אך איבדנו במערכה את טובי בנינו. צריכים לרדוף אותם עד עצם היום הזה. וארכיונים שונים בארץ ובחו"ל שהיו סגורים עד כה בפני הציבור נפתחים וחושפים פרטים שהיו חסויים במשך שנים רבות. בצהריים, פגשנו את השני הגדול שלנו, וזה כבר היה אחרי בימים, שאלתי את מספרת בקורת גר, שפגשתי אותו, אבו שפור, בנצי מגד 377 של השלמים, עלה על מוקש. וזה שיבש במידה לא קטנה את ההצטרפות של השרמנים להתקפה, אז כך שבעצם יצאנו להתקפה, היינו אמורים לעשות מאמץ של שתי זרועות, עד כדי כך. הדיוויזיה הממוקמת שם, הדיוויזיה משלמת, הגנה שם בשטח שיא הכיפור, ואני אראה לכם ככל קשה. בשביל מלחמת יום הכיפורים נקרא 3 ספרים, שהם המאסטרפיס לדעתי של כמו שאתם רואים, אני מדבר על הישרדות של המלחמה הזאת, שזה הייתי בייט, מג"ד בצבא, סגן אלוף במילואים, אבל הישרדות, כן, יום הכיפורים זה אצלי, במפגש הזה מבחינתי מאוד חשוב, נמדתי להיות במשפט. 3 ספרים, אחד של צביקה זמיר, הצופה של יהודם, ראש המסד שיצא לפני שנתיים, שזה נותן בעצם תמצית לכל המאורות של מה שקרה ברמה המדינית וברמה המדינית. הספר השני זה של 188, חטיבה 188 של ברקאי, שקוראים לו על הבלימה. ספר מטורף במה שקורה שם, גיבורי ישראל שנלחמים ורואים ביניהם תל פארס עד שנגמרו לו חדשים. 15 טנקים של 188 על תל פארס, 2 טנקים של 188 המרוסקת על תל סאקי, והגדוד שלנו באזור אל על. משימה של החטיבה של 179 הייתה לתפוס באזור תל פארס ודרום, בפקודה שקראו לה חומה ומצודה. שצה"ל היה אמור, אם היה מקבל 48 שעות התראה, אז היינו סוגרים את האזור הזה, 188 במרכז, 7 בצפון. כל פני המלחמה, מלחמת יום הכיפורים, היו רק החטיבה שלנו במקום ובזמן לשתי החטיבות הסדירות שהיו אמורות להיות. ואני, כדי להעביר את היום שלי, ביום שלישי זה היה, הלכתי בשעה 11, 11 ורבע, זה היה בשעון אנגליה, פה זה היה 12, 12 ורבע, ישבתי על הכיסא ככה די מדורדך, ופתאום הרגשתי כמו סלע בתוך הגוף שלי, גדי נהרג. יש לפעמים שעת סירות, הקרבות, לקחתי את הנהג, נסעתי, שמעתי שהוא נפל, נסעתי להורים שלו ברמת השרון, ואני מגיעה ופותחים לי את הדלת, מה שלומך? ולא יודעים כלום. אז אמרתי, טוב, במקרה עברתי, והייתי גם עם מדים, אז אמרתי, במקרה עברתי. התחלנו למעלה, התחלנו לראות בלילה, אני אומר לו, שמעו לה, כך עוזי ממייה, אתה רואה את הכנרת, להתראות. לא הייתה ברירה. אחת ממנו יותר משהו מסורי.